דיברת על שתי הסבתות שלך שבמלחמת העצמאות, כאשר הייתה הפצצה מצרית על גן יבנה, ואז מה קרה? הן היו מסתובבות ברחוב. והיו קוראים להם השומרות של הרחוב. יום אחד, אני אז הייתי, גרתי כבר בתל אביב, מלחמת השחרור. עבדתי כאן. ואז יום אחד ראיתי ברחוב נשים וילדים מגדרה. שאלתי מה קרה? אמרו לי, פינו את הנשים והילדים מגדרה. למה? מה קרה? הצבא המצרי הגיע עד גן יבנה ומפציצים את גן יבנה. אני לקחתי חופש ונסעתי לגדרה. באתי לגדרה וכמובן פגשתי את שתי הסבתות מטיילות ברחוב. אז הן אומרות, נו, מה באת עכשיו? עכשיו באים? אני אמרתי לה, מה? מתי באים? אז הסבתא אומרת, נו, דוס פשטייך. ביידיש. כן. ו... למה באמת נסעת לגדרה? מה רצית... אתה יודע מה, כשאני שומעת שגדרה בסכנה, אז איפה מקומי? בגדרה. אז באתי ובאמת היו ההפגזות על גן יבנה, כשהיו מפגיזים את גן יבנה, השמשות אצלנו בבית היו רועדות. כן. היו הפגזות חזקות. אחלה. ואז באמת היה דיבור מה לעשות אם לפנות את הנשים והילדים או לא לפנות את הנשים והילדים. ובאותו לילה שאני באתי והיו הפגזות כל כך חזקות, הייתה סכנה של פריצת הקו על ידי המצרים. ואז במסעיות גייסו את כל אלה שלא היו מגויסים, לקחו מכל הבעל היד לשים בחזית, לסגור את הקווים של החזית. לעשות חסימות פיזיות, אני יודע, לקחו את רחובות, אנשי רחובות וזה. ואז לקחו גם את אנשי גדרה, את כולם, שאני הייתי, בדיוק באותו ערב שאני באתי. הבנתי שלקחו אותם לעשות מכשולים נגד רכב, טנקים, לא כחיילים, אלא כעובדי ביצורים. אני לא יודעת, לא ידענו בדיוק למה לוקחים אותם, אבל וחשבנו שלוקחים אותם פשוט לחזק את הקווים. ברור, אבל... ואז באמת הייתה יותר דאגה, ירגישו את הדברים, הסכנה המתקרבת. ואז אני חושבת שהדפו אותם. כן. והסכנה ירדה, ואני חזרתי לתל אביב. שתי הסבתות שלך לא חשבו בכלל להתפנות? לא, בשום אופן שבעולם. מה זה, אתה יודע בנות כמה הם היו אז? הם היו נשים זקנות.